הראשונות של התוכנית על הניסים. אתם כאן באולפן הניסים שלנו. בגלל שפורים זה החג שעוד מעט קרב ובא, אז החלטנו להגיד לכם כמה דברים שחשוב לדעת. קודם כל, מתי פורים בדיוק? ברוב השנים יש חודש אדר אחד בו חוגגים את פורים. יש שני שנים מעוברות בהן נוסיפים עוד אדר, בהן חוגגים את פורים באדר ב'. חבר'ה, אני אומר לכם את זה, לא להתבלבל. אם אתם מתגוררים בתל אביב, הונג קונג, דימונה ולוס אנג'לס, תחגגו את פורים בי"ד באדר. כמו ברוב הערים בעולם, ירושלמים, המתינו עם אמה, עבורם פורים יחול בט"ו באדר. שכן ירושלים היא עיר המוקפת חומה. מימי יהושע בן נון התנ"כי, מה שיוצר דמיון בינה לבין שושן. יש תענית שמתקיימים אותה יום לפני פורים, תענית אסתר. יום לפני פורים צמים את תענית אסתר, זכר לעצומות ששמו יהודים כדי לבטל גזירת המן ולנצח את אויביהם במערכה. נוהגים לקרוא מגילת אסתר. סיפור הפורים נכתב על מגילה עשויה קלף בידי סופר סתם, בדומה לספר תורת תפילין ומזוזה. עדיף להזין לקריאה בבית הכנסת. עם זה אין מבחים אלא על קריאה במגילה כשרה. שבת אחור. בשבת שלפני הפורים חשוב מאוד לשמור בבית הכנסת את קריאת התורה מדברת על העם העמלקי, שהיה האויב הראשון של בני ישראל לאחר יציאת מצרים. הקשר לפורים הוא המן הרשע הוא צאצא של עמלק, ועל כך אומרים שהתפוח הרקוב לא נפל רחוק מהעץ. אוזני המן. המאפים המשולשים, הממולאים פרק, שוקולד וריבה, הם שחקנים מאוד חשובים במשתה הפורים. למה אוכלים אותם? יש אומרים בגלל השילוב של מילוב העטיפה הקיים בהם, המרמז על הנס המסתתר בשגרה, ויש אומרים שאוזנות של המן נקצצו טרם עלייתו לגרדום. ואגב, טענה עקשנית ונכונה אומרת שמקור השם הוא בכלל מיידיש, המן טש, שפירושו כיס של המן ולא אוזן המן. כך או כך, תהיו שפיצים ואל תוותרו על המאפה המשולם. מי שקורא סיפור המגילה הוא מצליח להתנתק מן המתח סביב מזימתו הסתנית של המן ומהתככים והמזימות בארמון האימפריה. יכול להתמקד בתעלומה מרתקת. איפה אלוקים? הוא אינו מופיע בכל המגילה. לא אלוקים, לא השם, לא הקדוש ברוך הוא. אין השם הזה, איננו מוזכר. הנה תקציר של סיפור הפורים. הכל מתחיל בשנת ג' ת' א', 356 לפני הספירה, בגולה הפרסית. שנים סבירות של רווחה וחופש דת עבור היהודים שהונהגו בידי מרדכי הגיעו לסיומן. מלאתו לגדולה של המן הרשע שתופח בידי אחשורוש המלך, שבלי כל קשר רק את המלכה ושתי המרדנית, והחליפה באסתר, שהיא אגב אחייניתו של מרדכי, שעליו רתח המן. משום שזה סירב להשתחוות לפניו מטעמי דת, הצליח לגרור את אחשורוש שאותו הציל בעבר מרדכי מהתנגשות למזימת נקם בכל עם היהודי, עד שהכל מתהפך לטובה. מסוחרים, אכן סיפור מפותל ורוב תהפוכות עם נקודות קיצון וטלטלות של רכבת הרים. אבל זה רק מוכיח שיש יד מכוונת בכל האירועים המקריים הללו, שאלוקים לא נעלם משום מקום. הוא שם מנהל את העניינים ומנווט את הסאגה המדהימה הזו, שלב אחרי שלב עד לאפי אנד המפתיע. רק בסתר בעמדת הקונטרול יושב עם הגווייסטיק ומזיז את הדמויות, משתיק את הרעשים ומניח לשחקנים למקד אליהם את תשומת לב הקהל. ובצללים ובאמת נס פורים שונה בצורה בולטת מהניסים המפורסמים בהיסטוריה שלנו. במצרים נבקע ים סוף ונעמד כמו חומה. בחנוכה פח שמן קטן הספיק לשמונה ימים. ובפורים מה? לכאורה לא קרה שום נס על טבעי. רק צירוף האירועים מציג תמונה בלתי תאומן שהתבטא בשרשרת
התפתחויות טבעיות כביכול. כל זה מלמד אותנו שניסים לא צריכים להיות על טבעיים. לפעמים אלוקים מחפש את הניסים בתחפושת, ועלינו לחפש אותם בעצמנו. במקום שנראה את יד האלוקים מכוונת את העניינים, אנו סבורים שזו יד הגורל. אם נביט על פורים במבט מפוכח, נמצא שהוא קורא לנו לצאת לחפש את הניסים שבכלל שיגפים. לפני שמסיימים, חידה לצופים. חודש אדר נקבע שהוא החודש הכי שמח בשנה. מדוע הוא נקבע לחודש הכי שמח? רמז קשור ליום הולדתו ופטירתו של משה רבנו. את התשובות שילחו לנו למספר 0584444916. אם התבלבלתם, זכרו שמספרי 4 הם 4 פעמים 4. להתראות בתוכנית הבאה שלנו על הניסים, לתוכנית מיוחדת בחג הפסח.